המורדים כבר החלו לחתר את העיר, את עיר הבירה דמשק, לאחר שבשעות האחרונות הודיעו על כיבוש של מחוז קונטרה. נגיד שלום עכשיו ליוני בן מנחם, חוקר בכיר במרכז הירושלמי לענייני חוץ וביטחון. אנחנו מזהים נטישה המונית של חיילים סורים ברחבי סוריה. האם ימיו של המשטר הזה סוף סוף ספורים? אנחנו זוכרים תחזיות כאלו עוד ב-2011, אז זה לא קרה, הפעם נראה קרוב הרבה יותר. כן, יש פה התפתחויות דרמטיות, ונראה שהמשטר של בשאר אסד בדרך לקריסה, אם לא היו הפתעות של הרגע האחרון, אם האיראנים והרוסים לא יתמכו בו בצורה פעילה צבאית, אז רוב הסיכויים שהמשטר הזה יקרוס. אבל היו כבר הפתעות בעבר, צריך להמתין ולראות. מה שחשוב לדעתי זה שישראל לא תתפתה. אני שומע קריאות מכמה גופים באופוזיציה הסורית, גם בקרב המורדים, שמצפים מישראל שהיא תעזור ותמוטט את משטר אסד. לנו אסור לי להיות מעורבים בצורה פעילה במה שנעשה בזירת הלחימה. אנחנו צריכים להמתין בצד שלנו ו... להתערב רק אם יש סכנה לאינטרסים הביטחוניים החיוניים של מדינת ישראל. אני רוצה לעצור רגע את הדיון על סוריה, כיוון שבאמת הזכרנו לפני מספר דקות את העובדה שחמאס מפרסם סרטון חדש, עוד חיים מהחטוף מתן צנגאוקר, וזה קורה כמובן ברקע של הדיווחים על המגעים המתקדמים מאוד לעסקת חטופים מול חמאס. איך אתה קורא את הפרסום הזה של חמאס? כמובן ניסיון להפעיל לחץ כאן בישראל, כאשר אנחנו שומעים כבר עכשיו דיווחים שישראל מתגמשת, אבל אולי גם ארגון הטרור הזה. זה סימן שמבשר מצד אחד שזה שלב נוסף בלוחמה הפסיכולוגית, בטרור פסיכולוגי שעושה חמאס מול מדינת ישראל ומשפחות החטופים. אנחנו צריכים גם לזכור שאימו של מתן צנגאוקר עינב היא אחד מהאייקונים של משפחות החטופים. זה לא נראה לי, מקרי זה שמפרסמים דווקא סרטון שלו, והם רוצים, זה אולי גם מבשר על זה שלקראת הדיונים בקבינט הערב ומחר יש הרי שתי ישיבות אינטנסיביות בנושא הזה, וצריכה לצאת משלחת ביטחונית ישראלית לקהיר לדיונים, אז הם מנסים להגביר את הלחץ ולהוטט שהם מוכנים לעסקה. יש גם דיווח היום בעיתון השרק אל אוסט שהחמאס פנה לפלגים אחרים ברצועה שמחזיקים חטופים, והוא בעצמו מתחיל לספור את החטופים הישראלים שנותרו בחיים, וגם לנסות לאתר גופות של חטופים שנרצחו בשבי. הם טוענים שהם נהרגו בהפצצות של חיל האוויר הישראלי ביחד עם האנשים שלקחו אותם בשבי. אני לא יודע אם הטענה הזאת נכונה. בכל מקרה, הם מאותתים שהם עושים הכנות לקראת עסקה אפשרית, אבל הם מדגישים שמדובר רק בעסקה הומניטרית. באותו שלב ראשון של העסקה, זה גם צריך לדעת שלא מדובר פה על עסקה כוללת שבמסגרתה יחזרו כל החטופים. כן, ובתוך כדי השיחות האלו אנחנו מבינים גם שקטר חוזרת לתמונה. היא הודיעה לפני כחודש על כך שהיא מקפיאה את הפעילות שלה. הנה אנחנו צופים בקטע מתוך הסרטון הזה של מתן צנגאוקר שנחטף בדיוק היום לפני שנה וחודשיים, בדיוק לפני שנה וחודשיים, 7 באוקטובר, החטיפה של מתן צנגאוקר, וזה אות החיים הראשון שמגיע ממנו למשפחה, משפחתו מאשרת את השידור הזה, ואנחנו רואים את התמונות האלו שמגיעות בעקבות הסרטון הזה של ארגון הטרור חמאס, שנה וחודשיים בשבי ועל רקע השיחות, שיחות המסע ומתן. יוני, אתה עדיין איתנו, אז קטר חוזרת לתמונה. ישראל, למרות שלא האמינה באמת שקטר תפרוש
עוד לפני כחודש, בכל זאת מעוניינת גם בשותפות של קטר, למרות היחסים הראויים בין שתי המדינות האלו, כאשר המטרה היא לעשות כל שניתן על מנת להשיב את החטופים כרגע. זה סתם היה תרגיל יחסי ציבור להערכתי של הקטרים, הם מעולם לא ירדו מהעניין הזה של החטופים, זה מה שמצדיק את הקיום שלהם, מדינה קטנה ומאוד עשירה, תומכת טרור, היא מתפרנסת במרכאות מהתיווך, דוחפת את הפה לכל מקום בעולם כמתווכת על, ורוקדת על כל החתונות, מדינה מאוד מסוכנת, אבל ישראל אין ברירה אלא להיעזר בה בגלל הקשרים האדוקים שלה עם החמאס. אני מייחס את זה גם למה שנקרא אפקט טראמפ, הם יודעים בדיוק מה, שמעו גם את האיומים והעזרות של הנשיא טראמפ בקשר לעניין של החטופים, יש להם אגב לשליט קטר השייח תמים בן חמד, יש קשרים אדוקים עם הנשיא טראמפ, הוא היה אצלו בפלורידה בקיץ האחרון, לפני הבחירות, והם עכשיו מנסים להראות את הצד הטוב כביכול שלהם, אבל אני מצפה שאחרי שיחזרו החטופים, כל החטופים בעזרת השם, כולם יחזרו בשלום, אז אני מצפה, מקווה שמדינת ישראל תנתק קשר עם המדינה הזאת שהיא תומכת טרור. כן, אנחנו יודעים שישראל, על פי הדיווחים לפחות, מסכימה להתגמש בשורה של נושאים, כולל ככל הנראה נסיגה מסוימת משטחי הרצועה, בוודאי לפחות הפסקת אש זמנית, לא ברור בנוגע לערבויות.